מה שהתפזרו לך... בואו נשפוך את החלב. חייבת לשקית חלב? מישהו רוצה בננה? לא. משה, בוא תעזור לחמם את החלב. איזה קול. תקשיבי. מפה מתחילים לרדת? פה, מה פתאום? איפה אתה רואה סימון של שביל? מעוז, מעוז. רגע, לא, הנה, יש פה שביל, הוא צודק. מי זה הוא? הנה, מהות הוא צודק, יש פה... יאללה, אחריו, במקום לדבר תתחילו לרדת. לא לדחוף, לא לדחוף. אחד. מיכל. מירב, תעזרי למיכל. אולי אתה יורד לפנים, חכו ביניהם. רגע, הן יורדות, בלי לחכות, בלי כלום. עדי, אבא, יורד לפניכם. מיכל חכי, פנחס ירד לפניכם. אני מבקש ששני ועדי יחכו, טוב? עכשיו אתה מבין למה זה 3 שעות הליכה? למה? כי תראי את הדרך. רק רגע, עדי. בטוחים שזה פה? אני שומעת מים, נכון. שרה, אני מלביש עליך את המשקפת. בסדר. מיכל, לאט. אתה מצלם או שאתה רק מחזיק את זה? רגע, אולי נהיה ככה יותר כבדה. האם ראיתם 2 פסים לבנים ופס באמצע אחר? איפה ראיתם סימון של שביל? אני לא ראיתי. תתעשתות, היית צריך לרדת לישון ולשלב אותנו. כמו שאתה במקום הלא נכון. עלייה זה לא על אבנים. יותר גרוע עלייה. אתם שמים לב לסלעים אבל? תהיו בני אדם, תשימו לב קצת מה קורה מסביב, זה טוף. אתם רואים כל הסלעים מחוררים. זה התפרצות של גל הר געש, תשימו לב. אני מקווה שהוא לא ייזכר להתפרץ עכשיו. לא, עכשיו הוא נמצא בקליה. את שמה לב לעץ הזה? מירי בואי, זה כלום. זה רק מטרופית והרגליים. חבר'ה, האבנים האלה משקרות, מאוד קשה ללכת עליהם. תן לי פה יד. תן נו.